בסדר, עובדים עכשיו, הנה, קרית. הגעתי ל... מדע, אחד, שלישי. ארבע קומות. שלוש קומות. כן. זה שש, שבע קומות. הנה, אז אם אחת אתה קבע את זה לקיר. בסדר, אני חושב. אנחנו עושים. אוקיי. רק רגע. בסדר, בואי תנית שאני עושה את זה מוכן. תצביר אותי. הבאתי את זה לעשות ספורט, אתם גם תעשו. כל יום אני עושה דרך, אחלה חושב. אבל אפשר להגיע, כשאתה מה סבא. תלמי, תלמי מרחוק, תלמי מרחוק. בבית הזה פה יותר קטן משלי זה. אצלי אני יכול לעשות חושב. סבן שלך קטן. כן. זה. איזה קטן, ראית את הסלון שלך? אבל אצלי אני עושה יותר חופשי, בגלל הדברים פה? כן, זה... לא כן, לאמא שלי יש חדר קטן, אז היא תוקעת פה הכל. אני רוצה פשוט פה. טוב, יאללה, אני אעשה. אחד. מה זה, אי אפשר לעשות את הספור. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. מגיל, מגיל. אולי כן, אני רוצה לעשות ספור בגינת אוכל. מה? אי אפשר לעשות ספור כאן, מה זה רק כזה? יותר קטן משלי. למה נראה לך שהם כולם פה שמנים? יאללה. אחד, שתיים, שלוש. ביי, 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 ביי. חה של בית. מה זה? מה זה הבית הזה? מה היה צוחקת כמו פוסטר? אי אפשר לתאמן פה. חשבתי אני אוכל להתאמן פה. יאללה, בוא, נראה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שלום בנות. שלום. יאללה, נמשיך לעבוד? בואו נמשיך בעבודה.